Mizzata Rekudimche, Israel Alpine Vetation! Urbano come a Siri, Ultra Electro, Erkemish Media, Molecul Chile! אנחנו פוגשים את הרכב פנטה בשיריהם אטומיק אטומה. במקום השמיני שיר לכל הסטלנים שבינינו, בלוקי בוי בשירו רג'ה גנג'ה. מקום שביעי, אנחנו ראינו אותו מקודם, תנו לו כבוד, תתקדם, מה קורה איתך? איתך, אולי תתקשרי, אני רוצה שיחה, תביאי לי את הטלפון שלך עכשיו עכשיו. במקום השישי, הזמרת הנהדרת שלנו, אתונה בשירה שיקי. במקום החמישי אנחנו פוגשים את סוניק טורבו בשירו גלקטיק סול, יאללה קרחנה. תתכוננו, תתכוננו, במקום הרביעי לא לבעלי לב חלש, ג'אנגל בבא, The Moon and the Night. השלישי, שיר אהוב עליי במיוחד, Break My Face על ידי שוננה. במקום השני, הלהיט המפתיע של הקיץ, זקי בשירו אומה ג'אמפה. הגענו אליו, המקום הראשון בצד הריקודים שלנו, אנחנו פוגשים אותו הישר משכונות הגטו של נתניה, קבלו אותו די-ג'יי קוקלה בשירו איזה יום של באזה. באזה, באזה, איזה יום של באזה. Okay.